שיבדוק שהוא על השטק. אנחנו מתחילים את ההרצאה השנייה בסדרת ההרצאות של פרחי החודש, מטעם קבוצת הפייסבוק בוטניקה לאוהבים שמנהל אלי לבנה. אז מי שעוד לא בקבוצה מוזמן להצטרף, הסמל שלה נמצא כאן משמאל למטה. למי שלא היה בהרצאה הקודמת, אני אגיד רגע כמה מילים על מה שאנחנו הולכים לעשות השנה. בשנה שעברה אנחנו התחלנו מסורת של כתיבת קטע שבועי, שכמובן עוסק בבוטניקה כל שבוע, ולפרסם אותו ככה לקהל הרחב, לכל מי שרוצה. והשנה אנחנו התחלנו גם במסורת של הרצאות חודשיות, לפי החודשים העבריים, זה מסתדר יותר טוב עם לוח הפריחה של השנה. ואנחנו עוסקים כל חודש במה שפורח באותו חודש, ככה גם צמחים שכדאי להכיר, גם אתרי פריחה שאנחנו רוצים לשלוח אליהם אנשים, גם לעשות סדר. אז לפעמים אנחנו נתפוס, היום למשל אנחנו נדבר על נושא שהוא יותר כללי, גם עלונים, וגם ניקח נושא שהוא נושא יותר שמאוד מאוד מתאים לחודש שאנחנו נמצאים בו, ונדבר על סטבניות לצורך העניין, ועל פריחה סתווית בכלל. לכל סיור אנחנו, לכל הרצאה אנחנו מצרפים סיור. אני אדבר על הסיור שיהיה לנו החודש, אנחנו נוציא את הפרסום אליו מחר, סיור בעלות סמלית יחסית, ואנחנו נקפיד לעשות את זה ככה לפחות עד סוף השנה. אז החודש אנחנו עוסקים בפרחי חודש חשוון, החודש העברי שאנחנו נכנסים אליו עכשיו, שכבר מתחילה בו הפריחה היותר רצינית. אז הנה בתמונת השער, סטבנית הרמון, אחד הצמחים הנדירים והיפים שנדבר עליה בהמשך. אבל לפני שאנחנו נתחיל לדבר על סטבנית הרמון, אני רוצה לדבר על צמח חשוב מאוד שנותן פירות בעונה הזאת, וזה אלונים. נדבר עליהם גם ונכיר את המינים השונים, וגם כמובן נדבר ככה קצת על אלונים באופן כללי. אז אלונים זה עץ מאוד מאוד חשוב גם בישראל, וגם בכלל באזורים הצפוניים של כדור הארץ, כל מה שצפונית לקו המשווה, יש גם כמה נציגים בודדים שדרומית לקו המשווה, אבל אלונים הם בגדול עצים של אזורים צפוניים, בחלקם הגדול הם עצים נשירים. לנו בארץ יש 5 מיני אלונים, נכיר בהתחלה את שלושת המינים המרכזיים, ואז נדבר על המינים הפחות נפוצים שיש לנו בארץ. אז אולי נתחיל מהשמאלי, אלון מצוי, אחד העצים הכי, המרכיבים הכי חשובים של החורש הים תיכוני בישראל. בניגוד לשאר האלונים בישראל שהם עצים נשירים, האלון המצוי הוא עץ שהוא ירוק עד, ואנחנו רואים אותו ירוק במשך כל השנה, ואולי קצת כמו הזית או כמו צמחים אחרים שהם מאוד מאוד ים תיכוניים, אנחנו גם רואים עלים שהם עלים גלדניים, קשיחים ושבירים, לא עלים רכים, וזה ככה התאמה לאזור הים תיכוני. אז את האלון המצוי אנחנו באמת רואים מדרום הר חברון בדרום ועד החרמון, עד אזור ה-1900 מטר, אולי תקנו אותי, בחרמון. איך אנחנו מזהים אותו? אז אולי זה הכי פשוט, קודם כל זה עץ ירוק עד, ככה שאם אנחנו רואים עלים על אלון בינואר, אז כנראה שאנחנו באלון מצוי. וכשאנחנו מסתכלים על הבלוט, על הזרע או על הפרי של האלון, אנחנו מסתכלים על הספלול, שכולם בטח יודעים מה זה, ואנחנו רואים שהקסקסים של הספלול הם, נגיד את זה ככה, בינוניים באורכם ונמשכים אחורה, אבל צריך להגיד גם באלון המצוי וגם באלונים בכלל שזה צמחים מאוד מאוד וריאבילים, זאת אומרת יש המון המון מופעים וצורות שונות, לפעמים אפילו עץ ליד עץ, לפעמים אפילו על אותו עץ, לא כל העלים נראים בדיוק אותו דבר, לא כל הפירות נראים אותו דבר, לפעמים על אלון אחד או על אלון סמוך לאלון אחד אנחנו מוצאים שני פירות לא בדיוק באותו גודל, או עלים לא בדיוק באותו גודל, גם שריפות ואכילה של צון משפיע על מבנה העלה, אבל בגדול עלים קשים וגלדניים, קטנים יחסית, זאת אומרת לא עולים על גודל של חצי אצבע בדרך כלל, קוצניים בשוליים הרבה פעמים, כשאנחנו מסתכלים על הבלוט אנחנו רואים קסקסים בינוניים באורכם. במרכז אנחנו רואים אלון שהוא אלון של מעונות נמוכים, של אזורים נמוכים בארץ, נניח עד אזור ה-700 מטר,
כאן אנחנו רואים אותו במרכז, נקרא אלון התבור, שמה שמאפיין אותו הוא כמובן עץ נשיר, ויש גם הבדלים בעלים, אבל הסימן זיהוי אולי הכי קל של, של האלון הוא הקסקסים המאוד מאוד גדולים, בכלל בלוד ענק, אבל קסקסים ארוכים ומפותלים ומסולסלים, מטולטלים אפשר להגיד, שיש על הספלול שלו, אז גם כן עץ מאוד מאוד גדול ומרשים, ובעיקר הבלוט הגדול זה סימן טוב לזהות אותו, ומימין אנחנו רואים את אלון התולה, שהוא עץ של מקומות גבוהים, בדרך כלל רואים אותו מ-700 מטר ומעלה, גם הוא עץ נשיר, ואנחנו מסתכלים על הבלוט שלו, אנחנו רואים בלוט מאוד מאוד מאורך, עם קסקסים קצרצרים על, על הספלול, באמת עץ עם, עם ספלול מאוד מאוד ארוך ביחס, ביחס לספלול שלו, וכמובן גם הוא עץ נשיר. יש גם בין אלון התבור לאלון התולה הבדלים גם בעלים, אבל אני פחות רוצה להתייחס אליהם, כי באמת הבלוטים הם הסימן זיהוי הכי טוב. אלה שלושת האלונים הכי נפוצים, הכי נפוצים בישראל, וגם השמות בערבית של האלונים האלה עוזרים לנו ככה לעשות סדר ו... ולהבין קצת מה המשמעות שלה, שלהם במרחב, וקצת מלמד אותנו עליהם. אז הנה נתחיל עם האלון המצוי, שנקרא בערבית בלוט אל אנזה, שזה אלון העיזים, כי עיזים אוהבות לאכול אותו, אנחנו רואים את זה מצוין, גם נראה את זה באחד התמונות הבאות במצגת. במרכז אנחנו רואים את, את אלון התבור, שנקרא בערבית בלוט אל נס, שזה אלון האנשים, זאת אומרת שאנשים אוכלים אותו, אנחנו יודעים שמהבלוטים של, של אלון התבור אנחנו יכולים להכין איזשהו סוג של תחליף לקפה וגם לקלוט אותם בדומה לארמונים. אגב, ארמונים, גם הארמונים, כולם, גם הארמונים שייכים למשפחת האלוניים. במשפחת האלוניים רק האלון, רק מהאלון יש לנו בישראל, אבל בעולם אנחנו מכירים את הארמון שגם הוא שייך לאותה משפחה, ובאמת צורת הארמון דומה לצורת הזרע של, של האלון. אז בלוט אל נס זה אלון האנשים, או אלון התבור, כי אנשים אוכלים אותו, ומימין אנחנו רואים את אלון התולה, שנקרא בלוט אפסי, אפסי עם צדיק, עם גרש קטן למעלה, זה אלון האפצים, שאנחנו יודעים שעל העצים האלה יש הרבה פעמים המון אפצים, דיברנו קצת על אפצים בהרצאה הקודמת, אפצים זה איזשהו גידול שנוצר בדרך כלל חרק, בדרך כלל קנימה או צירה, במקרה של של בלוט אפסי של אלון התולה גם וגם באפצים שונים, ומהאפצים האלה הרבה אנחנו רואים על העץ המון אפצים כאלה, אנחנו מייצרים כל מיני דברים גם לרפואה ולמאכל וקצת לבורסקאות, אבל בעיקר בעיקר לייצור של דיו, גם לכתיבת ספרי תורה. אז הנה שלושת האלונים הכי מצויים, הכי מצויים בישראל. וכאן אנחנו יכולים להכיר עוד שני מינים שהם מינים חרמוניים, שאנחנו פוגשים אותם רק בחרמון ולא מחוץ לו. מימין, אלון חרמוני או אלון הלבנון, תלוי את מי אתם שואלים, בוטנאים חלוקים ביניהם בדיוק איך לקרוא לעץ הזה ואיך לשייך אותו, אבל זה אלון שהוא נפוץ, כמובן עץ נשיר, נפוץ בחרמון, אולי סימן זיהוי טוב בשבילו זה עלים, שהקצה שלהם הוא מאוד מאוד משונן, והשינון הזה הוא הרבה פעמים פונה כלפי המשך העלה, לאורך העלה, והספלול שבכלל צורת הבלוט שהיא צורת בלוט דמוי חבית, פחוס כזה בקודקוד שלו, וזה צורתו הכללית. משמאל אנחנו רואים אלון מאוד מאוד נדיר בישראל, שבעבר קראנו לו אלון טורקי, היום אנחנו קוראים לו אלון שסוע, והוא גדל בעיקר בנחל הרער בחרמון, יש כנראה, עוד כמה עצים בחרמון שהם מכלואים בין האלון החרמוני ל... לאלון השסוע, שמסתבר שהם מינים קרובים, ואז הוא ככה עץ יחסית מאוד מאוד נדיר, אני לא חושב שאפשר לטעות באלון הזה, יש לו עלים מאוד אופייניים שמזכירים קצת את האלון האנגלי למי שמכיר, או אלון, אלון ארוך חוקצים שיש בגינון, עלים ככה רחבים, לא קוצניים, ובלוט מאוד מאוד אופייניים, ספלול מאוד מאוד מטולטל, אז זה האלון השסוע. אז אלו חמשת מיני האלון שיש לנו בישראל. למי שרוצה לראות אלונים, זה בדיוק הזמן, כי בעונה הזאת האלונים מתכסים בבלוטים, לקראת פיזור הזרעים, ומי שרוצה ככה לראות מגוון, המגוון הכי גדול במזרח התיכון של אלונים,
יכול לקפוץ לגן הבוזני בגבעת רם בירושלים ולראות את אוסף העלונים הכי גדול שיש במזרח התיכון. באמת עשרות רבות של מיני עלונים, אז ככה זה בדיוק הזמן לראות אותם. אם נדבר קצת על הבלוט עצמו, אז למדנו שאורח חיים של הבלוט הוא אורח חיים קצר מאוד, שבועות בודדים, שיש לעלון הזה, לבלוט הזה בעצם לנחות על הקרקע ולנבוט, ואחר כך התוקף שלו פג. אם ניקח צמח אחר, למשל, לא יודע, שיטה מכחילה, שהזרעים שלה תקפים ומחזיקים מעמד גם 50 שנה בקרקע, בעלון המצוי וגם בעלונים אחרים אנחנו מדברים על ממש שבועות בודדים. קצת על הבוטניקה ועל המקורות של האלון, אז האלון הוא אחד העצים שהכי מוזכרים, הכי הרבה בתנ"ך ובמקורות בכלל, בעיקר בגלל שזה העץ הכי נפוץ כאן במרחב, גם האלון המצוי, אבל גם התבור ותולה, שני עצים מאוד מאוד נפוצים, גם הרבה מקומות נקראים על שמם, כמו אלוני ממרא בשומרון למשל, ומקומות אחרים. הנה כמה מקורות, תחת אלון ולבנה ואלה כתוב צילה בהושע, או כאלון וכאלה אשר בשלכת, אז אולי זה לא מדבר על האלון המצוי שלנו, אבל זה מדבר אולי על אלונים אחרים, כמו שאר המינים שהם לא אלון מצוי. הנה תראו מימין בשלג עוד את האלון החרמוני שנמצא כאן בשלג, עוד ערום, זה צולם לדעתי בחודש אפריל או מאי, ומשמאל אנחנו רואים משהו מעניין שאנחנו צילמנו בחרמון, ואנחנו רואים כמה וכמה עצים כאלה בחרמון, שזה פשוט אלון מצוי, שגדל בחרמון עד בערך 1900 מטר, והאלון הזה פשוט פוסח על ידי שיניים של בקר וצון שאוכלים אותו, וקיבל איזו צורת פירמידה כזאת מעניינת. אנחנו יודעים שהאלונים, בגלל שזה עצים מאוד מאוד נפוצים וגם מאוד מאוד חזקים ושימושיים, נקרטו בצורה מסיבית במאות שעברו ובכלל, ולכן אנחנו יודעים למשל על יער אלוני התבור שהיה בשרון שנקרט כמעט כולו, וגם על שימושים אחרים בעץ האלון. אנחנו כן מוצאים אלונים עתיקים מאות שנים סביב מקומות קדושים, כמו הרבה עצים אחרים, סביב השפי, וקדושים במקומות אחרים בכלל. אז זה ככה קצת על האלון במקורות והשימושים שלו. מימין אנחנו רואים דבר מעניין. פרחים באלון הם פרחים מואבקי רוח, זה אומר שהם בדרך כלל פרחים שהם פרחים מואבקי רוח הם לא צבעוניים, כי הם לא נועדו למשוך אף אחד, אלא הפרחים שהם יותר עדינים וצנועים, בגוונים ירקרקים בדרך כלל. אז הנה פריחה זכרית של אלון, אצל האלונים הפרחים הזכריים והנקביים, או האיברים הזכריים והנקביים מסודרים בשני פרחים שונים, ונפרדים אחד מהשני, ומה שאנחנו רואים כאן בתמונה מימין, זה מה שאנחנו קוראים לו עגילים, ככה אנחנו מכנים את הדבר הזה, שנושאים המון המון אבקנים של אלון תבור, וזה הפריחה הזכרית. הפריחה הנקבית היא גם בין הענפים, והרבה יותר קשה למצוא אותה, וזה הפריחה הזכרית שהיא פשוט אשכול גדול של אבקנים, שמייצרים המון המון אבקה, כיאה לצמח שהוא מואבק על ידי הרוח וסומך רק על הרוח, והאבקה הזאת מתפזרת ואפה, ומפיצה ככה את האבקה כדי להפרות את הפרחים הנקביים, שמהם כמובן התפתחו הבלוטים לאחר מכן. מושג חשוב באקולוגיה הוא מין מטריה. מין מטריה זה מין שההשפעה שלו על בית הגידול שסביבו היא השפעה מכרעת וגדולה מאוד, והרבה מינים סביב אותו המין תלויים בו, למשל השיטה במדבר, שהרבה צמחים ובעלי חיים זקוקים לה על מנת להתקיים, ואם נוציא אותה, אז מערכת אקולוגית שלמה שמתקיימת סביבם תקרוס, וככה זה גם בעלונים, מין מטריה, מין חשוב מאוד בתוך המערכת האקולוגית שבה הוא נמצא, יערות עלונים זה מערכת אקולוגית בפני עצמה. אז הנה ככה כמה דוגמאות למינים שמסתמכים על עלונים באופן כללי. אולי נתחיל מהשמאלי, בעלי חיים שאוכלים את העלונים, בעיקר את הבלוטים שהם מאוד מאוד עשירים
באנרגיה ושומן, כמו הרבה זרעים אחרים, אז למשל חזירים, דורבנים, בעלי חיים אחרים שניזונים מהאלון, מתחת לשני החזירים האלה, אנחנו רואים חיפושית מאוד מאוד מיוחדת ממשפחת החדקוניות. חדקוניות זה קבוצה גדולה מאוד של חיפושיות, זה בעצם הקבוצה הכי גדולה של חיפושיות שיש, שמונה אלפי מינים, וכאן אנחנו רואים חדקונית שאנחנו קוראים לה חדקונית הבלוטים, היא עומדת גם כאן על בלוט, היא נקראת כמובן חדקונית בגלל, אני לא יודע אם אתם רואים את האכבר שלי, אבל בגלל החדק הארוך שיש לה, והיא חיה על גבי האלונים, והתחלים שלה ניזונים מהאלון. כמובן שהנשורת וכל מה שקורה בתת היער שלה, או בתת החורש של האלונים, יש לו גם חשיבות רבה להרבה בעלי חיים בצמחים, וגם לפטריות, אז סתם דוגמה אחת לפטריה מיער אודם, אבל יש ממש פטריות, למי שלא מכיר, שהן ממש אופייניות ליערות אלונים. זאת אומרת, מינים שאנחנו מוצאים אותם רק ביערות אלונים, ולא ביערות אחרים, אולי למי שמכיר את האורנית, את הפטריה האורנית, שהיא אופיינית ליערות אורנים בלבד, אז עשרות מיני פטריות אופייניות רק ליערות אלונים. כמובן שתת החורש או תת היער של האלונים, ובכלל הוא אזור שהוא עני באור, ואין הרבה צמחים שמצליחים לגדול תחתיו, אבל יש כן הרבה גיאופיטים שמצליחים לגדול בתת החורש או בתת היער של האלונים, אם זה הרקפת למשל, שהיא צמח צל טוב. ועוד דוגמה לבעלי חיים שניזונים מבלוטים, אנחנו מכירים אורבנים, ואנחנו מכירים סנאים אולי בארצות אחרות, ובעבר גם בישראל. אז הנה מימין למעלה תמונה של מכרסם שמפורסם באכילת הבלוטים שלו, נקרא יערון, מלשון יער כמובן, והיערון במקרה הזה יערון צוב צוואר, אבל יש לנו גם יערון חרמוני, ויערון גדול זה המין הנפוץ ביותר בארץ, ניזונים מהבלוטים, וגם ככה מפיצים את הצמח. הבלוט בעצם הוא משהו עשיר באנרגיה, כמו שאמרנו, והאלון מייצר בין עשרות למאות, אולי אפילו יותר, בלוטים בשנה, כשהרבה בעלי חיים אוספים אותם ואוכלים אותם, וחלקם הם זורקים, מחלקם הם מטמינים אותם ושוכחים, כמו אורבנים, ואז אלונים אחרים נובטים. אצל היערונים הסיפור הוא קצת אחר. היערונים אוספים את הבלוטים לשולחנות אכילה, זה בדרך כלל באיזה קוק קטן, אוכלים את הבלוט עצמו, אבל מהצד המתוק שלו, שזה נמצא בבסיס, זאת אומרת, מנתקים את הספלול ואוכלים אותו מהצד שקרוב לספלול, ואז הם אוכלים אותו פחות או יותר עד השליש או עד האמצע, וזורקים אותו, כי כבר מתחיל הבלוט להיות מר, והעובר של האלון נמצא ליד השליש. וככה הם בעצם אוכלים, זורקים את השאר, וככה הם מפיצים את הזרעים של האלון. עוד, תעצור רגע, אני מחבא לאנשים את הרמקול, כי יש בהרבה רעש. תיכנס שוב. אז זה אחד הסיפורים שאנחנו אוהבים לספר בהקשר של היערונים. אוהד, אתה יכול לחזור עוד פעם על הסיפור של היערונים, היה מלא רע שדיברת. כן, אני אחזור על הסיפור של היערונים. היערונים זה המכרסמים האלה, שמאוד דומים לאכברים. אמרנו שיש לנו את היערון צוב הצוואר, שהוא בעיקר בחורשי הכרמל והגליל, יערון חרמוני שהוא מין שחי בחרמון כמובן, ויערון גדול שהוא מין שחי לאורך כל החבל הים תיכוני של ישראל, הוא הכי גדול גם והכי נפוץ. והיערונים הם אוספי בלוטים, קצת כמו סנאים, ובעצם הם גוררים את הבלוטים ואוספים אותם לשולחנות אכילה, ובשולחנות האכילה האלה הם מפרידים את הבלוט מהספלול, או שהם עשו אותו כבר בלי הספלול, ואוכלים את הבלוט מהצד שקרוב לספלול, זאת אומרת הצד הרחוק מהשפיץ, וברגע, בשלב מסוים, הבלוט מתחיל להיות למר, ואז הם זורקים אותו, הוא כבר לא אכיל, והעובר בעצם ככה מופץ, והוא נמצא בחלק הקרוב לשפיץ, ככה שהאכילה שלהם וההפצה שלהם היא לא פוגעת
בעובר שנמצא, אלא הם רק מפיצים אותו הלאה. אנחנו, זה דבר נפוץ מאוד, אנחנו בכל טיול בחורש מראים את זה, כמעט אין חורש בגלל שאי אפשר למצוא את זה, את שולחנות האכילה האלה, ובהם אנחנו מוצאים לפעמים מאות בלוטים, שהם אכולים רק למחצה, ומהם, אם היה המון מזל, אלונים צעירים נובטים בהמשך. אז זאת עונת הבלוטים, אם נסכם את הנושא של האלונים, זאת עונת הבלוטים, זה הזמן הכי טוב ללמוד על אלונים, ואני בכלל מאוד ממליץ ללכת לעשות סיבוב בגן הבוטני בגבעת רם, ולראות אלונים מדהימים מכל העולם. אוקיי, אז דיברנו על אלונים, בשבוע שעבר הכרנו את האלות, השבוע הכרנו את האלונים, עכשיו נדבר קצת על פריחה סתווית, קצת נציגים שאנחנו כבר מתחילים לראות מפורחי הסתיו, ובואו נראה רגע, לפני שאנחנו נכנסים למינים השונים, כמו סדניות וחלמוניות, בואו נראה רגע מי פורח בסתיו, וננסה גם להבין למה פורחים. אז הקבוצה הראשונה זה הרבה צמחים מטפסים פורחים בסתיו, אנחנו מקבלים בימים האחרונים הרבה תמונות של סוסית, למשל פורחת, הספרג פורח, וזה צמחים שבדרך כלל יש להם איבר הגירה מתחת לפני הקרקע, כמו איזה תפוח אדמה כזה גדול, שמאפשר להם לפרוח בעונה הזאת שאין בה הרבה מאביקים, והתחרות היא מועטה. אז זו הקבוצה הראשונה, הקבוצה השנייה היא צמחי מים, שהזכרנו אותם בשבוע שעבר, דיברנו קצת על ערב רבה ועל שנית גדולה, שני צמחים מאוד בולטים במקווה המים שאנחנו רואים עכשיו, ואלה צמחים, דיברנו על זה קצת בשבוע שעבר, אלה צמחים שהם חיים בבתי גידול אחים ורטובים, הם לא תלויים בגשמים, והם יכולים לפרוח מתי שהם רוצים בגדול, שעדיף עכשיו כי התחרות היא מועטה, וכמעט אף אחד לא פורח חוץ מהם, חוץ מזה שעכשיו נגמרת העונה הכי מוצלחת בשנה, הכי חם והכי לח בהתאם, ולכן זו העונה שהכי טוב לפרוח בה, ולכן הם פורחים עכשיו. אז זו הקבוצה השנייה, המון צמחי מים שפורחים עכשיו. הקבוצה השלישית היא צמחים מדבריים עם משפחת הסלקיים. המשפחה שאליה שייך גם הסלק, משפחת הסלקיים. זה משפחה שאנחנו מכירים אולי את היפרוק ממנה, מלוח, עוד כל מיני צמחים אחרים מהמשפחה. משפחה די קשה להגדרה. מסתבר שהיא עונת הצמיחה של הצמחים, אבל היא דווקא בקיץ, והצמחים האלה, משפחת הסלקיים, רובם ככולם, הם בכלל מואבקי רוח, זאת אומרת שהם בכלל לא צריכים חרקים בשביל האבקה, והם מסתמכים על הרוח, ולכן הם פורחים עכשיו פשוט כי זו עונה נוחה להם, והם אחרי תקופת צמיחה טובה, ואין שום קשר לאיזה עניין תחרותי כלשהו. כאן אנחנו רואים בתמונה, ראינו את האספרג מהמטפסים, את הרברבה, הוורודה הזאת, אגב, שייכת למשפחת נר הלילה, למי שמכיר את נר הלילה החופי, באמת פרחים דומים במבנה שלהם, ומשמאל אנחנו רואים משהו שנראה כמו פרח ורדרד כזה, של צמח שנקרא מאירית, מאירית קצרת עלים, ואנחנו רואים שיש פה איזה כנפיים לבנבנות ורודות כאלה, מה שאנחנו רואים זה לא פרח, זה פרי. בסדר? זה פרי שיש לו כנפיים שעוזרות לו להפיץ את עצמו, והפרחים הם בדרך כלל נראים כמו שום דבר, קובץ אבקנים וקובץ אליים שעושה אבקה, ובזה זה נגמר. אז הפריחה של הסלקיים, וגם הסלק אגב בתוכה, לא פריחה מרשימה, ולפעמים הפירות מרשימים, למי שילך לטייל עכשיו במדבר, יראה המון יפרוקים בצבעים סגול וברוד, שנה שעברה עשינו בעונה הזאת סיור בנגב, והיה מאוד מרשים הפירות של הסלקיים, אבל זה לא פריחה על הפירות. והקבוצה האחרונה זה גיאופיטים פורחי סתיו. סליחה, שכחתי עוד קבוצה אחת, זה עצים פורחי סתיו, ואנחנו נדבר על אחד מהם היום, כמה מיני שיטים, אשלים שונים, ארזים, אין איזה חוט שהוא מקשר בין כל הקבוצות האלה, בחלקם פשוט המקור שלהם הוא בארץ אחרת שבה עדיף לפרוח עכשיו, אז לכן גם פה הם פורחים עכשיו, למשל שיטה מלבינה שנדבר עליה בהמשך שפורחת עכשיו, אבל זה לא עץ שהוא, זה לא המרכז התפוצה שלו, אלא המרכז התפוצה שלו הוא אפריקני, ושם כנראה שעדיף לפרוח עכשיו. והקבוצה האחרונה, קבוצה חמישית, היא גיאופיטים פורחי סתיו, ותכף נבין למה לפרוח בסתיו,
חודש שעבר דיברנו על על החצה ועל עוד כמה, החודש אנחנו נדבר על מינים קצת אחרים. אז בואו נראה רגע למה פורחים בסתיו. זה מינים שבמרכאות כמובן מעדיפים לפרוח בסתיו, כמו שהזכרנו, ולא בחורף או באביב, כי כמות המאביקים דלה וכמות הפרחים דלה, ולמרות שאין הרבה מאביקים, או המאביקים הולכים ומדלדלים ככל שהחורף קרב, זאת אומרת החרקים מתחילים להצטמצם ולהיעלם, אז התחרות כמעט שלא קיימת, ורוב המאביקים שיהיו בשטח, או כל המאביקים שיהיו בשטח, יגיעו אליהם. וגם כאן, כשאנחנו מסתכלים על פרחי סתיו, אנחנו רואים שני אסטרטגיות שונות, שאבי שמידה לימד אותנו ומשווה את זה, ואני אוהב את ההשוואה הזאת, לשני חנויות פלאפל, אפשר להגיד, או שני חנויות לממכר מזון אחרות, ואת האסטרטגיה הזאת אנחנו, את האסטרטגיית הפריחה הסתיווית אנחנו בעצם מחלקים לשתיים. האסטרטגיה הראשונה אנחנו קוראים לה אסטרטגיית בן חצב, על שם הבן חצב הסתיווי שתכף נדבר עליו, שהוא למי שמכיר פרח קטנטן, בדרך כלל לא גיבול הפריחה לא עולה על 20 סנטימטר והגזמתי, מאוד לא בולט אם לא שמים לב, והאסטרטגיה פה אומרת שאם גם ככה אף אחד לא פורח, אם אני אפרח בטוח יגיעו להביק אותי, ואני לא צריך להשקיע בפרסום, אז אולי אפשר להקביל את זה לאיזה פלפליה ביישוב מאוד נידח, שלא משקיעה בפרסום ולא משקיעה בשלטים, רק איזה דוכן קטן, אבל בגלל שאין עוד פלאפל באזור, אז כולם מגיעים אליה וכולם מכירים וכולם יודעים להגיע, והיא מצליחה למכור. והאסטרטגיה השנייה היא אסטרטגיה שאנחנו קוראים לה אסטרטגיית חלמונית, על שם החלמונית כמובן, שמדברת או כוללת בתוכה פרחים שהם פרחים מאוד גדולים, או לכל הפחות מאוד צבעוניים, ומאוד מאוד מושכים את העין, לא סתם אנחנו רצים אחריהם בכל רחבי הארץ, וזה איזושהי הקבלה לחנות עם שלט מהבהב, או אם אנחנו חושבים על איזה סרט של המערב הפרוע, ורואים איזה שלט כזה של הוטל מהבהב, אז ככה שהשטח הוא קמל ויבש, אז זה כמו איזה תמרור או שלט, שלט פרסום כזה גדול, שמושך את כל המאביקים מהאזור. אז ככה זה חלוקה של האסטרטגיית הפריחה הסתווית לשתיים. בואו נכיר קצת מפורחי הסתיו. אז אנחנו מתחילים עם הבן חצב שכבר התחיל לפרוח. בישראל יש לנו שני מינים, אולי שלישי, לא נרחיב למה אולי שלישי, אבל יש כנראה עוד מין של בן חצב שנמצא בתהליכי בדיקה, אז שני מיני בן חצב שפורחים בסתיו, יש לנו מינים אחרים שפורחים בחורף ובאביב, בן חצב הקינטוני, בן חצב לבנוני, בן חצב החורש, אלה פרחים שפורחים בחורף ובאביב, בסתיו יש לנו שני מינים עדינים וצנועים, פרחים קטנים ולא כל כך בולטים, אז הכי מוכר בן חצב סתווי, יופית, בעל בצל, מתחת לפני הקרקע, שייך למשפחת האספרגיים, כמו החצב. אם הזכרנו מקודם, בהרצאה הקודמת את המאפיינים, אז אנחנו רואים שישה עלי כותרת בשני דורים, בשני שכבות של שלוש ושלוש, במרכז כמובן עברי הרביעה שש אבקנים, ועמוד עלי ושחלה שמחולקת לשלוש חלקים, אז זה בין חצב סתווי, צמח של האזור הים תיכוני, מאוד מאוד נפוץ, בין סלעים, כיסאי סלע, באמת צמח, אחד מפורחי הסתיו הכי נפוצים שיש, צמח שמתפספס אגב מאוד בקלות, ומימין האח המדברי שלו, בן חצב מדברי, שבאמת מאפיין את האזור המדברי, ואנחנו רואים את הפרחים היותר קרמים שלו, בגוון לבנוון, ומה שמבדיל בין השניים, זה העוקצים של הפרחים, אנחנו רואים העוקץ של הפרח, למי שלא מכיר, זה המקל הקטן הזה שעליו יושב הפרח, ובין חצב סתווי העוקצים הם יחסית קצרים, ובין חצב מדברי העוקצים הם מתארכים עם השלט הפרי, הם הולכים ומתארכים, כשבסוף אנחנו מקבלים צמח ופירות עם עוקצים ממש חריפים. צריך להגיד שבאזורי ספר מדבר, למשל באזור מישור אדומים, או מעלה אדומים למשל, אנחנו רואים
אוכלוסייה שהיא מראה איזושהי צורת ביניים בין שני המינים האלה, ואיזשהו מעבר ביניהם של צמחים מאוכלוסייה שהיא נראית משהו באמצע בין שני המינים האלה, אבל בן חצב סתווי התחיל בימים אלה, ובן חצב מדברי כבר בשיא הפריחה, תחילת שבוע ראינו באזור הרד, עשרות פרטים של בן חצב מדברי, צמח יפהפה שקל לפספס. בואו נדבר קצת על סיטבניות שהתחילו לפרוח לנו בחודש האחרון, ונכיר כמובן את ההבדלים בין המינים השונים. ככה, אז הסיטבניות בגדול סוג גדול של גם אזור אגן הים התיכון, בישראל יש לנו כמה מינים שתכף נכיר, כמובן נקראות על שם הסתיו, אולי המוכרת ביותר סיטבנית היורה שנמצאת כאן משמאל למטה, שכולם מכירים, שפורחת ככה אחרי או סביב הגשם הראשון. הסיטבניות נקראות, השם המדעי שלהם הוא כל שיקום או כל חיקום, והן נקראות על שם, על שם אזור שנקרא קולחיס, אתם יכולים לראות אותו כאן במפה, והן נקראות על שם קולחיס בגלל שמחשפה מפורסמת בשם מדעה, היא גילתה את הסגולות שיש בפקעות של הרקפות ורקחה מהם כל מיני דברים, ולכן הסיטבניות נקראות על שם האזור שממנו הגיעה, וזה בעצם מקור השם. מקור השם בערבית הוא סארג' אל אולה, שזה, המילה סארג' מזכירה לנו את המילה בערמית שרגה, שזה המילה או השם לנר, אז הפקעות של הסיטבניות מזכירות בצורתם קצת נר, נר, נר שמן כזה, כמו של מחרס, וזה בעצם מקור השם בערבית. יש לה עוד כמה שמות, אבל זה כנראה השם העיקרי. כמובן שאנחנו מדברים על, על חלמוניות ועל סיטבניות, ועל הקרקומים, אנחנו מדברים על צמחים שהם פורחים לפני הופעת העלים. בסיטבניות יש מינים שפורחים לפני הופעת העלים, ויש מינים שפורחים גם עם עלים, והופעת הפירות אחרי סיום הפריחה, בעצם השחלה היא שחלה תחתית מתחת לפני הקרקע, ולאחר ההפריה היא מבשילה מתחת לפני הקרקע, ורק כמה שבועות או כמה חודשים אחרי הפריחה הפירות מבצבצים. אז הנה משמאל למעלה אתם רואים פירות של סיטבנית הנגב שבצבצו מעל פני הקרקע כמה שבועות, או לדעתי זה אזור החודש וחצי אחרי הפריחה. הסיטבניות שייכות למשפחת הסיטבניתיים שנקראת על שמם, ובישראל במשפחה הזאת יש לנו רק שני סוגים. הסוג המרכזי שבו יש את הכי הרבה מינים זה הסוג סיטבנית כמובן, ועוד סוג אחד נקרא בצלציה, זה צמח גם הוא גיאופית ממשפחת הסיטבניתיים, שפורח יותר לתוך החורף באזורים מדבריים, ולכן הוא נקרא בצלציה, שזה כמו בצל של צייה, בצל של המדבר או של השממה. בואו נראה רגע את ההבדלים בין הסיטבניות לקרקומים. אנחנו כבר בתחילת פריחה של כמה מיני קרקום, קרקומים אולי נתרכז בהם בחודש הבא, אבל כבר התחילו כמה מינים, למשל קרקום נאה וקרקום חרמוני, ונראה רגע את ההבדלים בין שני הצמחים האלה שיכולים להיראות מאוד מאוד דומים, וכמובן המשפחה היא זאת שמאפייני המשפחה עוזרים לנו להבין בין שני הסוגים האלה. אז במשפחת הסיטבניתיים אנחנו רואים שש עלי כותרת, שישה אבקנים, אפשר לספור אותם כאן, ושלוש עמודי אלי, או צלקת מפוצלת שלושה עמודי אלי, אפשר לראות אותם, אני מצביע להם במרכז, וזו סיטבנית טוביה אגב. תשימו לב שבסיטבנית טוביה אנחנו רואים שערות כאלה בבסיס של עברי הרביעה, השערות האלה הן בעצם יושבות על כוסיות הצוף, שיש בפרח, בבסיס הפרח, והן מונות משודדי צוף, סתם צמחים שמגיעים לגנוב צוף ולא להביק את הצמח, מונים הגעה שלהם, כמו הבנאית הזאת, הנמלה הזאת, שמנסה להגיע לצוף, אבל לא מצליחה בגלל השערות האלה. אז זה המאפיינים של משפחת הסיטבניתיים, אנחנו כמובן גם רואים אותם בבצלצייה, וכאן משמאל, קרקום חרמוני, צמח נדיר מאוד,
אבל מראה לנו כאן בתמונה הזאת יפה את המאפיינים של משפחת הסיטרונית, האיריסיים, סליחה, שאליה שייכים הקרקומים, ואנחנו רואים כאן שלושה אבקנים, כיאה למשפחת האיריסיים, וצלקת במקרה הזה מפוצלת במרכז. אבל אם אנחנו סופרים שלושה אבקנים ולא להתבלבל עם הצלקות, שיכולות הרבה פעמים לבלבל אותנו ולראות כמו אבקנים, אז אם אנחנו סופרים שלושה אבקנים, אנחנו במשפחת האיריסיים, בקרקום, ואם אנחנו סופרים שש, אז אנחנו בסיטבניות. כמובן שיש הבדלים נוספים, אבל זה ההבדל הכי קל, הכי קל ופשוט. אז בואו נכיר את המינים השונים, פחות או יותר לפי סדר הפריחה, פחות או יותר. ואחד המינים הראשונים כאן מימין, סיטבנית הקליפות, תכף נראה למה היא נקראת סיטבנית הקליפות. אז הנה היא כאן, גם משמאל בתמונה הזאת היא מגיליון הסביעה, שאנחנו, למי שלא יודע מה זה הסביעה, הסביעה היא בעצם אוסף של צמחים משומרים, כמובן לצרכים מדעיים, וככה אנחנו יכולים להגדיר אותם, לראות המאפיינים ולתעד אותם. אז אנחנו רואים שלסדבנית הקליפות יש קליפות על הפקעת, וזה כמובן מקור השם, וזה המאפיין המרכזי שלה. סיטבנית הקליפות פורחת במדבר, אחת הסיטבניות הראשונות, לפעמים אפילו בסוף אוגוסט, אבל בואו נגיד בימים אלה, זה פחות או יותר שיא הפריחה שלה, השבוע ראינו סביב ערד המונים. סיטבנית קטנה יחסית, בערך בגודל של סיטבנית היורה שכולנו מכירים, אופיינית לנגב ולמדבר יהודה, אז זה מין קטן, מין קטן וחמוד. משמאלה, סיטבנית מאוד גדולה, סיטבנית מאוד גדולה שנקראת סיטבנית בחירה, שאופיינית לחורשי הצפון, גם כן, כמובן בחירה בגלל הפריחה המוקדמת שלה כמו בחור, והיא פורחת בימים אלה ממש בחורשי הצפון, למשל הר מירון מקום טוב לראות אותה, החרמון הנמוך מקום טוב לראות אותה, אז זו הסיטבנית הבחירה, ומשמאלה, אחד הסיטבניות היפות, סיטבנית התשבץ, שהיא מין אדום, מין בסכנת הכחדה בישראל, אנחנו נראה עוד אחד כזה תכף, מין בסכנת הכחדה בישראל או מין אדום, זה מין שיש לו פחות מ-100 אתרים מתועדים. אז גם לסיטבנית התשבץ יש פחות מ-100 אתרים מתועדים, כמה עשרות אתרים בגולן, שהאתר אולי הכי מפורסם ביניהם הוא רכס חזקה, אז אולי הסיטבנית הכי יפה שיש, נקראת כמובן סיטבנית התשבץ, בגלל הדגם התשבץ הזה או המשבצות שיש על ה... על ה, על עלי הכותרת, פורחת בימים אלה בגולן, אנחנו גם מוצאים סיור לשם, אז אתם מוזמנים להצטרף, פרחים גדולים, צבע חזק ומרשים, אז זו סיטבנית התשבץ, דיברנו על סיטבנית הקליפות, ואנחנו מגיעים לשני מינים, שהם אולי שני המינים הכי, לפחות באזור שאני גר בו, שני מינים מאוד מפורסמים ויחסית נפוצים, אז אולי הכי מפורסמת, סיטבנית היורה, בכוונה צילמתי את שני המינים האלה, שאני רואה שהרבה אנשים שואלים אותי ומתבלבלים ביניהם, בכוונה צילמתי אותם ליד פלאפון שיהיה קנה מידה, ונוכל להבין את הסדרי גודל, אז מימין סיטבנית היורה, סיטבנית קטנה, שפורחת בדרך כלל אחרי הגשמים הראשונים, הרבה פעמים פורחת עם עלים, לא תמיד, אבל הרבה פעמים פורחת עם עלים, אז מין קטן, המין כמובן הכי נפוץ, אז זו סיטבנית היורה, ומשמאלה, מין שאופייני לקרקעות עמוקות, אזורים שיש בהם קרקע עמוקה בחבל הים תיכוני, סיטבנית ירושלים, יש לה כמה וכמה אתרים בירושלים, כמעט כל אזור קרם זיתים או קרקעות עמוקות סביב ירושלים, יש כמובן לא רק בירושלים, גם בגליל ובגולן ובחרמון הנמוך, סיטבנית ירושלים מאוד דומה וקרובה לסיטבנית הבחירה, מין באמת מאוד מאוד גדול, סיטבנית ירושלים זה בעצם הפרח הכי גדול בארץ, עכשיו תגידו לי מה, שושן צחור יותר גדול, אירוס הוא פרח יותר גדול, אבל בעצם הפקעת של סיטבנית ירושלים היא מאוד מאוד עמוקה, כמה עשרות סנטימטרים, ובעצם הפרח יוצא מהפקעת, ואם נחפור, אז נגלה שזה בעצם הפרח הכי גדול בארץ, שאנחנו רואים רק את החלק העליון שלו. סיטבנית ירושלים אמרנו שהיא אופיינית לקרקעות עמוקות, ולכן אנחנו רואים אותה גם במקומות שחורשים בהם, אמנם בעיקר חורשים בהם בצורה מסורתית, לא עם מחרשות אלא עם שיטות מסורתיות, ואנחנו רואים אותה גם במקומות חרושים, זה צילמתי לפני כמה שנים ממש בתוך שדה חרוש, והחריש הזה, שהוא חריש יחסית רדוד, לא פגע בפקעות ולא הפריע
ולא הפריע לסטבנית הזו. עוד כמה מינים, אז משמאל אנחנו רואים את סטבנית החרמון, שמאפיינים אותה מאבקים שחרחרים, מאבקים זה הקרית שעליה יושבים המאבקנים, כמובן גדלה בחרמון. במרכז סטבנית טוביה, שראינו בהתחלה, שהיא סטבנית מדברית, פורחת בדרך כלל בדצמבר, צבע הפרח הוא לבן, צמח של הנגב ומדבר יהודה, אנחנו רואים את כוסיות האבקה המצויצות שדיברנו עליהן עם הנמלה שניסתה לשדוד בבסיס הפרח, משהו שמאוד אופייני למין הזה. סדבנית טוביה נקראת לכבודו של טוביה קושניר, שגילה אותה ליד הר הורדוס, שזה הרודיון, במזרח גוש עציון, אז זה המין היפה הזה, ומימין אנחנו רואים מין אדיר בסכנת הכחדה, סדבנית הרמון, שאנחנו מוצאים אותה רק מגובה של פחות או יותר 900 מטר מעל, מעל פני הים, בהר הנגב הגבוה, זה מין אנדמי בלעדי להר הגבוה, להר הנגב הגבוה ולסיני, ורק כאן אנחנו, ורק כאן אנחנו מוצאים אותה. מה שמאפיין אותה, בניגוד לשאר בני משפחת הסטבניתיים, שאמרנו שיש אלה כותרת, שיש אבקנים, ועמוד אלי, אלי שמפוצה לשלוש עמוד אלי, אז כאן אנחנו רואים עמוד אלי יחיד ובודד במרכז הפרח, וזה מה שמאפיין את המין הזה, אני מצביע עליו עכשיו עם העכבר, אז זה הסימן שמאפיין את סטבנית הרמון. אתר טוב לראות אותה זה בורות לוץ, למשל, בהר הנגב הגבוה. עוד שני מינים, אלה מינים שפורחים כבר יותר בתוך החורף, אחרי גשמים, מינים שכבר פורחים עם העלים, בשמאל אנחנו רואים את הסטבנית, סטבנית קצרת עלים, מין שגדל בעיקר בחרמון הנמוך, עמק מן למשל, קצת בצפון הגולן, קצת בגליל המזרחי, אופיינית לקרקעות בזלתיות כבדות, לא רק בזלתיות, אבל בגדול לקרקעות כבדות, יש לה מראה די אופייני, מלא כותרת יחסית רחבים, ומימין אנחנו רואים את הסטבנית, אולי הסטבנית הכי יפה, סטבנית הנגב, שפורחת עם העלים, בדרך כלל שלושה העלים, פרחים מאוד מאוד גדולים, אופיינית למשורי לס וגם אזורים חוליים בנגב, פרחים יפהפיים, יש עוד סטבנית אחת שהיא מין מסופק בארץ, שנקראת סטבנית שימפר, ולא נרחיב עליה עכשיו, וגם עוד מין אחד או שניים בירדן. אז דיברנו על סטבניות, הכרנו את המינים השונים, עכשיו נדבר על כמה צמחים ממשפחת הנרקיסיים, שבה יש לנו כמה וכמה פורחי סתיו, אז את משפחת הנרקיסיים אנחנו מחלקים לכמה קבוצות, הקבוצה הראשונה היא נקראת קבוצת פתיתי שלג, שבה יש לנו את פתיתי השלג ופעמוני השלג, אלה לא צמחים שגדלים בארץ, אבל אולי אתם מכירים אותם ממקומות אחרים בחול. קבוצת החבצלת, שבה יש לנו שני סוגים בארץ, בת חבצלת וחבצלת, שתכף נכיר, וקבוצת הנרקיס, שבה יש לנו את הנרקיסים, שני מינים בישראל, כמובן נרקיס מצוי ונרקיס סתווי, נקרא בעבר נרקיס אפיל, שתכף יפרח, וחלמוניות שעליהם נדבר עכשיו. החלמוניות, החלמונית היא סוג מאוד מאוד קרוב לנרקיס, ואנחנו רואים מה, צורת מעבר ביניהם, נרקיס, נרקיס, אפשר לקרוא לו בעברית נרקיס חלמוני, זה מה שנמצא כאן באמצע, זה כמובן לא נרקיס שחי בארץ, אבל צריך לזכור ששני הסוגים האלה הם סוגים שקרובים אחד לשני. אז קצת על חלמוניות, צמח שכולם רצים אחריו לפחות פעם בשנה, גם כמובן החלמוניות פורחות סתיו לפני הופעת העלים, לפחות החלמונית הגדולה והחלמונית הזהירה, אלה המינים שגדלים בארץ ותכף נראה אותם, אז פריחה לפני הופעת העלים, שחלה תחתית מתחת לפני הקרקע, ורק אחרי הגשם יבצבצו העלים, תסתכלו מימין על התמונה הזאת, אנחנו רואים עלים באמת מאוד מאוד דומים לעלים של נרקיס, שאנחנו מכירים, עלים סרגליים כמו סרט ארוך, והנה הפרי שנראה פרי אליפטי שמבצבץ מחוץ לפני הקרקע, רק כמה חודשים אחרי הפריחה, ולהרבה אנשים קשה לזהות שזה שייך לחלמונית. בתוך הפרי הזה אנחנו מוצאים הרבה זרעים שחורים ועגולים, שיש להם תוסף כזה לבנוון, תוסף שומני לבנוון שנקרא אריל או עתי, עתי מלשון לעתות, והדבר הזה הוא בעצם אחראי על הפצת הזרעים,
מי שבעיקר מפיץ את הזרעים של החלמונית, מסתבר, זה נמלים שאוספות את הזרעים בעיקר בשביל העתיד, בעיקר בשביל העריל הזה, ולוקחות אותם איתם לקן ומפיצות את הצמח. וזה פתר לנו כמה שאלות לגבי התפוצה המוזרה של החלמונית. לחלמוניות יש דגם תפוצה מפוזר מאוד. מה זאת אומרת מפוזר מאוד? אם ניקח צמח אחר, רקפת למשל, אז כמעט בכל, לאורך התפוצה שלה בישראל, אני יודע, מהצפון עד דרום הרי יהודה, יש כמעט בכל גבעה שיכולה להיות ברקפת, יש רקפת, התפוצה היא מחוברת. אם נסתכל על אוכלוסיות של חלמוניות, אנחנו מוצאים אוכלוסייה מאוד מאוד מתוקה, אוכלוסייה בחרמון, אוכלוסיות, כמה אוכלוסיות מנותקות בגולן, רוב האוכלוסיות הן אגב מזרח את קו פרשת המים, אבל האוכלוסיות הן לא קרובות אחת לשנייה והן מנותקות אחת מהשנייה. וההסתכלות על הזרעים נותנת לנו את התשובה ללמה זה. כי זה מופץ על ידי נמלים שלא עפות, לא עפות ביום יום, תפוצה למרחק היא תפוצה נדירה, ורוב התפוצה היא באמת קורית בטווח הקרוב, ולכן האוכלוסיות נוצרות לנו כאוכלוסיות צפופות, ולא אוכלוסיות, צפופות ומקוטעות, ולא אוכלוסייה אחת שנמשכת לאורך כל הדרך. אז הנה כמה מינים שיש בישראל. משמאל אנחנו רואים את החלמונית הגדולה שכולנו מכירים. אחד הצמחים הכי יפים בארץ, בלי ספק. מימין אנחנו רואים, מימין למטה, חלמונית הרבה יותר דירה, שנקראת חלמונית זעירה, כל הגודל שלה הוא, אני יודע, משהו כמו מטבע של 5 שקלים, חלמונית קטנטנה, מאוד מאוד נדירה, וימין למעלה אנחנו רואים צמח מעניין, שנקרא חלמונית צהובה. החלמונית הצהובה היא לא צמח בר בארץ, אבל אנחנו מוצאים אותה כפליטת תרבות, מגדלים אותה באירופה כצמח נוי, וכנראה שיובא על ידי נזירים למנזרים בישראל, ולמשל סביב המנזר בעין כרם פורחות עכשיו חלמונים צהובות, אבל כפליט תרבות. סך הכל חלמוניות בעולם יש לנו 7 מינים, במערב ממרוקו וספרד, ועד למרכז אסיה, נגיד את זה ככה, 7 מינים של חלמונית, שכל 7 האלה נמצאים בטורקיה אגב, שזה האזור של טורקיה הוא מרכז הסוג חלמונית, כמובן מקור השם חלמונית בגלל הצבע החלמוני, אז אלו החלמוניות. כל אוכלוסייה, זו שאלה שאנחנו מתקלים בה הרבה, כל אוכלוסייה פורחת בזמן קצת אחר. אוכלוסייה, הדיווח הראשון שראינו השנה הוא דיווח מהחרמון, מאוכלוסייה שקיימת שם, חלמוניות ברכס חזקה בגולן כבר התחילו, חלמוניות ראשונות בהר מירון התחילו השבוע, ולאט לאט אנחנו רואים עוד ועוד דיווחים, שאחת האוכלוסיות האחרונות, ואגב גם הכי צפופות, נמצאת ליד הבית שלי, בגבעת הרי, ליד שילה, כנראה האוכלוסייה הכי גדולה. למדנו מדוקטור אורי פרגמן ספיר מהגן הבוטני בגבעת רם, שאגב מי שרוצה לראות חלמוניות בלי להתרחק יותר מדי, ולראות אוכלוסייה מאוד מאוד יפה, מוזמן ללכת ולבקר בגן הבוטני ולראות אוכלוסייה מאוד גדולה של חלמוניות, אז אורי לימד אותנו שכל קאט לא פורחת כל שנה. זאת אומרת, רק אחוז מסוים מכל בצל, סליחה, לא פוקט, אלא בצל, רק אחוז מסוים מכל הבצלים פורח בכל שנה, זאת אומרת שאנחנו רואים אוכלוסייה יפה וגדולה של חלמוניות, אבל מתחת לפני הקרקע יש הרבה הרבה יותר פרטים, שזה דבר מעניין. כאילו לחשוב, יש בצל, כל שנה נראה את הפרח, לא כל שנה החלמוניות, לא כל שנה כל בצל פורח. עוד סוג במשפחת נרקיסיים, זה הסוג חבצלת והסוג בת חבצלת. אז אולי נתחיל מהבת חבצלת, שבעבר אגב נחשבה לחבצלת, היום הסוגים הופרדו והיא נקראת בת חבצלת. צמח שגדל הרבה בין סלעים, פרחים קטנים, לבנים, תמיד פורחת לפני הופעת העלים, בהמשך העונה יצאו עלים מאוד אופייניים, כמובן בצורת סרט, כשפס לבן הולך לאורכם. צמח לא נפוץ, אבל קיים, בעיקר בחבל הים תיכוני, מעניין שיש לה אוכלוסייה מנותקת ומבודדת בהר הגבוה בסיני, אז זו בת חבצלת קטנת פרחים, לשעבר חבצלת קטנת פרחים, אולי הצמח הכי מוכר, צמח שמאוד מזוהה משור החוף, חבצלת
חבצלת החוף, בעלת הפרחים, בעלת הפרחים הגדולים, צמח של חולות משור החוף, וצמח שמחליף אותה בחולות, סליחה, צמח שמחליף אותה בחולות הנגב והערבה, זו חבצלת הנגב, שתכף קצת נרחיב את הדיבור עליה. הזרעים של החבצלות שיוצאים לאחר הפריחה מהפירות, אלה זרעים שחורים שנראים כמו איזה גוש קלקר קטן, זרעים שמספרים עליהם לפחות שהם נפוצים על ידי המים, אנחנו לא בטוחים בזה, אבל הם קלים וצפים, ואולי צפים על פני הגלים וככה מפיצים את, את הזרעים. קצת על זיהוי צמחים מהתנך, אז זיהוי צמחים מהתנך הוא די קשה, אנחנו לא... יש צמחים שמאוד קל לנו לזהות מהתנך, אלון אולי, אוהלה או גפן, תאנה, צמחים שדי ברור לנו מה הם, פרחים, התנך לא כל כך התעסק בפרחים, אבל כן אנחנו יכולים לנסות לפחות לזהות. אז בחבצלת החוף אנחנו מזהים את ה... קוראים לחבצלת על שם הפסוק הזה, אני חבצלת השרון שושנת העמקים, די מתאים לחבצלת שגדלה בשרון, ולא בדיוק בעמקים, אבל לאורך מישור החוף, ואנחנו נתקלים בחבצלת הנגב, אז אנחנו יכולים אולי להתאים לו פסוק אחר, יסוסו מדבר וצייה, ותגל הרבה ותפרח כחבצלת. אז הנה תראו את הפריחה המרשימה של חבצלת הנגב בחולות מרכז הנגב, באזור דימונה. אם אנחנו אמרנו שאנחנו מצרפים סיור לכל הרצאה כזו, אז הסיור שנוציא פרסום מסודר, נוציא את הפרסום המסודר שלו מחר, השנה אנחנו ניקח להרצאה הזאת סיור בחולות מרכז הנגב, לראות הפריחה המרשימה של חבצלות הנגב ושל החלמוניות באזור מפגית ורכס ירוחם, ואולי נוסיף עוד אתר, תלוי בפריחה, אז תעקבו אחרי הפרסום שנוציא מחר, ואתם כמובן מוזמנים להצטרף. אחד הפרחים הכי מרשימים שיש, אני חושב ששנה שעברה בסיור שהוצאנו לשם, זה היה אחד מהאתרי הפריחה הכי מרשימים שיש בישראל, אלפי, אולי יותר, חבצלות נגב ופריחה, זה מחזה מטורף. אז דיברנו קצת על, על גיאופיטים פורחי סתיו, יש עוד כמה צמחים שפורחי סוף קיץ או קיץ בסתיו. אז מימין אנחנו רואים את הטיון הדביק, שיש הרבה מה להגיד עליו, לא נרחיב עליו עכשיו, אבל יש הרבה מה להגיד עליו בהקשר הרפואי, צמח מאוד מאוד חשוב ברפואה טבעית או רפואה על ידי צמחים, ולא הרבה יודעים, אבל הטיון הדביק הוא צמח שבמקור הוא צמח של גדות נחלים, שחרג לבתי גידול מופרים. מה זה בתי גידול מופרים? למי שלא יודע, זה אתר בנייה, משטח קורקר חדש או כביש חדש שניסל בשוליים, וזה הפך לאחד הצמחים הכי נפוצים שיש, שיש בישראל. כל שטח חדש שסוללים, שפותחים ישר תוך כמה שנים, או אפילו כמה שנים בודדות, הצמח הזה מתגלט על, על האזור ומהווה צמח חלוץ. זאת אומרת, הגדרה הצמחים הראשונים שמגיעים לאזור. משמאל אנחנו רואים צמח פחות מוכר ויותר קטן וצנוע, צמח שנקרא אופרית אירופית, אופרית מלשון אופרת, כי בעבר הפיקו מהצמח הזה צבע שדומה לאופרת. אנחנו אולי מכירים את הקרובה שלה מהגינות, את אופרית הכיף, בעלת הפרחים הגדולים, אחד מצמחי הגינון הכי נפוצים שיש. מה שמאפיין את האופריות זה הגביה שיש עליו שערות בלוטיות מאוד מאוד דביקות. בתור ילדים נהגנו לקטוף את הפרחים של אופרית הכיף ולהדביק אותם כמו הגילים באוזניים, אז השערות האלה בעצם אחראיות להידבק לבעלי חיים, ושמפיצים את הזרעים בעצם שנמצאים בפרי. בעצם הדבר הזה, הגביה הזה, הוא מאוד מאוד דביק, וככה בעלי החיים עוברים, נתקלים בצמח ומפיצים את הזרעים הלאה. צמח לא הכי נפוץ שיש, אבל פזור פה ושם, ופורח בימים אלו. עוד צמח שני צמחים שפורחים בימים אלו זה מיני ציפורן. כולנו מכירים אולי את הציפורן הנקוד שפורח באחד הצמחים הכי נפוצים שיש, מאוד וריאבילי, המון המון צורות ומופעים וגוונים וגודל של פרחים. כאן אני מראה שני מינים שהם מינים פחות מדוברים ומוכרים של ציפורן. אז מימין ציפורן סיני, שגם אותו אנחנו נראה בסיור, ציפורן סיני שגדל בסלעים בנגב,
למשל ברכס, ברכס בוקר, צמח מאוד מאוד יפה, אמנם פרחים קטנים, אבל מאוד מאוד יפה, והנה כאן בתמונה של אורי פרגמן ספיר, שיח עגול ושלם בפריחה, ומשמאל, אנחנו רואים בתמונה של יעל אורגד, ולמעלה בתמונה שלי, את הציפורן בעיניי הכי יפה בארץ, ציפורן שנקרא ציפורן משתלשל, צמח נדיר של הנגב, אני אומר, של הכרמל ושל הגליל, בעיקר משתלשל ממצוקים, פורח ממש בימים אלו, פרחים גדולים. צריך להגיד שהציפורן המשתלשל, מנסים להפוך אותו לצמח נוי. הוא גם חסכן במים, לא צריך להשקוט אותו, והוא גם גדל במקומות שאין בהם הרבה קרקע, הוא פורח בפריחה מאוד מאוד מרשימה, ואם דיברנו בהרצאה הקודמת קצת על שילוב צמחי בר בגינות, אפשר למצוא את הציפורן המשתלשל בכמה וכמה משתלות, למשל שתיליאר בערי ירושלים, אז זה צמח מאוד מרשים ויפה שפורח בימים אלה. ונסיים אולי עם צמח מאוד מיוחד, הזכרנו שיש עצים שפורחים בעונה הזאת, כי הם כנראה הגיעו ממקום אחר, אז כולנו מכירים את השיטה הסלילנית ואת שיטת הסוחך, ואולי את השיטה המכחילה, בטח כולם מכירים. כאן יש לנו עוד מין של שיטה, שנקראת שיטה מלבינה. האמת היא שיש כאלה שמפרידים את השיטה הזאת מכל השיטים בגלל צורת הפרח ושמים אותה בסוג אחר, שכרגע אין לו שם בעברית, אבל אנחנו רגילים לפרחים של שיטה שהם פרחים עגולים, דמויי פונפון. כאן אנחנו רואים פרח שהוא פרח או שיבולת פרחים מאורכת כזאת, שמאפיינת את השיטה הזאת בשיטים נוספות. אז היום אפשר לקרוא. אוהד?